אין לי מושג גם אנשים אוהבים סרטוני אנבוקסינג. משהו פסיכולוגי כזה. אבל מצד שני, אני שום בא לספק לכם את היצר. זה סדרת סרטונים חדשה. דברים שקניתי ברשת. יש איזה 20-30 חבילות בדרך. חולצות עבודה. $9. אני הורס כל כך הרבה חולצות בגינון, שבסוף אני מוצא את עצמי הולך פשוט עם חולצות, עם קרועות, עם חורים, לא נעים. אז ב$9 מה רע לי? מה שכן, הזמנתי לראות את המידות, אני לא סגור לגבי המידות האלה בכלל. לדעתי אני צריך טריפל XXL. אבל אמרתי, ב$9 לחולצה מקסימום אני אתן את זה למישהו. בעובד שלי, לאח שלי. This is one. This is the second one. זה אמור להיות זאב עושה בלילה או משהו כזה בחורף. אני לא בטוח שאני מת על הבד הזה. טוב, נבדוק את זה. 9 שקלים זה גם יכול להיות סמרטוט. עוד חולצת זאב. יאללה, יש מה להרוס לכמה ימים הקרובים. כמו שבועות הקרובים. אני אסתכל לפי אם המידות מתאימות לי, אני אתחיל להזמין מלא כאלה. כי בגדים, ביגוד עבודה, זה הולך צ'יק צ'ק אצלם בגינון. מה הלאה? טוב, זה נשים בכלל. כל הדברים שהזמנתי זה בעיקר לעבודה, לגינון. אין לי כל מיני צורך בכל מיני שטויות ופיצ'אפ קאס. תכף נראה את זה. מה זה נראה? איזה סנדוויץ' ענקי עם קציצות. דאבל אנבוקסינג, דאבל אנראפינג. זה משהו חמוד לגופרו שהיה לי מזנה. לא יודע, גם כן איזה סכום מצחיק, איזה 13 שקל או משהו כזה. תופסן
הגופרו. וואי, איזה קשה זה. שזה סבבה. תראו זה קפיץ. הייתי בטוח משהו דרדלה כזה באיכות הידועה של סין, אבל נראה לי שהסינים השתנו קצת. וואלה. נראה די איכותי. כאן נכנס את הגופרו ואפשר לשים את זה על המגן שמש למשל באוטו או משהו כזה. יש לי מלא אביזרים וכל פעם מוצאים את הצורך לאיזה משהו נוסף אחר. לרשום לכם את השם ואת הדגם ואת כל הדברים האלה. את השם של החנות איפה זה היה? זה מעלי אקספרס בעצם. כן, לרשום לכם את השם של החנות. ווסי דוס. זה מתכוונן. טוב, נחמד. עכשיו, זאת חבילה ראשונה שקיבלתי מאיזה 10 פריטים שהזמנתי שקשורים לטיפוס עצים, אבטחה, סנפלינג, דברים כאלה. אני עובד הרבה על סולמות או בגובה, אז אני צריך אמצעים לאבטח את עצמי. זה מזכיר לי את העודפי חבילות בהודו. מחזה ש... ממש מצחיק. חפשו ביוטיוב Indian Package Wrapping. חבל 20 מטר, 12 מילימטר. יש לי עוד כל מיני גלגלות וכל מיני שטויות שבדרך, כל מיני קרבינות, או להורדה מבוקרת של ענפים, דברים שנושקים לגגו, דברים כאלה. או ביחד עם הגלגלת להעלה של גזעים מגינות תחתונות שיש הרבה כאלה בחיפה על צל ההר, אז יש מלא חניות שהגינה היא למטה. אז גלגלת, חוט, חבל, ולא צריך לעלות 20 פעם במדרגות. אני לא יודע אם הייתי שם על זה את החיים שלי, אבל להורדה של ענפים ודברים כאלה ולהעלאת שקי פסולת, גזעים, למרות שגם כן זה כנראה שהאיכות של סין זה לא מה שהיה פעם. או שכן, נראה לי שמישהו פשוט המס את הקצה. המס? לא המס, התיך. איזה מצית. משהו זה מלא שחור. טוב, לגבי הקרבינות האלה בכלל אני לא... לא הייתי סומך על זה. זה לא, כנראה לא load bearing. אז יש גם קרבינות בדרך. ועוד חבלים ומלא ציוד. טוב, זהו להפעם.
אני מאמין שיהיה עכשיו כל כמה ימים סרטונים כאלה, כי יש באמת מלא דברים שציוד שהזמנתי. פשוט נפתח לי איזה תחום של עבודות ששווה לי להזמין את הדברים האלה. רתמות בטיחות, כל מיני שטויות. וואלה. כן. עוד דבר שאני התחלתי להזמין זה דברים שקשורים למסור שרשרת, אז במקרה יש לי פה את הזכון. לא יודע להגיד אם זה 12, זה נראה לי יותר כמו 11 וקצת, אבל יכול להיות שאני פשוט לוחץ יותר מדי את החוט, את החבל. גם למדוד צריך לדעת. רואים משהו? כן, יש מצב שזה 12. מה הקו המתלכד הבא? 11 וחצי. אבל זו טעות שהיא סבירה ומקובלת. טוב, זהו להפעם. המשלוחים הבאים זה עוד ציוד שקשור לסנפלינג, ציוד למסורים. עוד חולצות, כל מיני דברים למטבח שקניתי שהשתמשו גם לסרטונים של האוכל. נחמד ה-Combined Delivery שעושים לך משלוחים ביחד וכל מיני דברים. בוא נמדוד את זה. אני רוצה לבדוק שנייה אם הטפס הזה נכנס כאן בכלל. אין, הקפיץ הזה שבר אותי. יש לי תופסנים כאלה עוד מהגופרו 2. יש מסילה. יש מצב שזה מתאים לתופסנים הקודמים, לא לזה. בלי הגומי. בוא נבדוק. טוב, יש לי אחד כזה, אבל הוא מותקן כרגע במצלמה הזאת שמצלמת. לדעתי, הגומי מפריע. בתופסנים החדשים יש שלא ישמעו את הטקטוקים על המאונט. ושמו פה גומיות. אני לא מספיק אגרסיבי. שזה גם יכול להיות. אני לא חושב שזה נכנס. אני
אני אחליף שנייה את הטפס הזה, הטפס הישן. ונבדוק אם זה עובד. אולי אפשר להוציא את הגומיה פשוט. איזה אידיוט אני. You're an idiot. ישר להאשים, ישר להאשים. אני יכול לשמש אתכם גם לכל מיני דברים אחרים. טוב. טוב, כנראה שלא לזה, זה לדברים גדולים יותר. גם אפשר. טוב שאלה זזים. שחק איתם. טוב, אני לא בטוח שהייתי סומך על, על זה, אבל אצלי הבאתי את זה בשביל הגינון. לתפס על ענפים, לתפס על עצים, שאז זה יכול להיות פצצה. Bye-bye.